שלום, ברוכים הבאים לפרק של בופר דוד, ואנחנו בפרויקט זומבויד, בעברית פרויקט זומבויד, משהו כזה. בכל מקרה, אנחנו במשחק הזה שזה בעצם משחק הישרדות באפוקליפסת זומבים, אבל הוא נראה קצת שונה ממשחקים רגילים. אתם תכף תבינו למה אני מתכוון, זה משחק שרציתי לשחק בו הרבה זמן. קניתי אותו עכשיו שהיה בלק פריידיי, ואמרתי, למה שאני לא אצלם על זה? אז בואו נעשה פרק ראשון. דבר ראשון שנעשה, אנחנו נעשה סולו, כי אנחנו נשחק לבד. נעשה קסטום סנדבוקס, נשחק ככה לבד, לא, יש פה אתגרים, יש פה את הטוטוריאל וזה, אנחנו נעשה רגיל סנדבוקס. לא משנה את זה מפה נבחר כל כך, כי שחקתי בזה רק כמה דקות, אני לא כזה מכיר מה עושים וכאלה. יש פה מלא הגדרות שאפשר להגדיר על העולם, על הזומבים, על הבינה המלאכותית שלהם, מלא דברים, אבל אנחנו נשאיר את זה רגיל. כמו שאמרתי, אני די חדש, אני רוצה להתנסות במשחק בצורה רגילה. ואחרי זה אני אוכל לגעת בדברים שאני לא מכיר כל כך כרגע. פה אני יכול לבחור דמות, אני גבר, נקרא לעצמי. אני אנסה ליצור את עצמי. איך אני הייתי מגיב באפוקליפסת זומבים. סורניים זה כמו כינוי נראה לי? לא, זה לא כינוי, סליחה, שם משפחה. אז דוד, השם משפחה שלי זה בוף כמובן, דוד בוף. זה השם שלי, ככה עם אותיות גדולות הכל. אני לא שחור, אני לבן. שסער, שערות בחזה, כן, כמובן. בטיפה זקן כזה. עכשיו לא הבנתי, כי אפשר לבחור פה טיפה זקן כזה של כמה ימים. נראה לי זה סטאבל, אבל לפה אפשר לבחור זקן גדול. אז לא יודע מה ההבדל כל כך. בכל מקרה, בוא נראה. סוג שיער, אני יכול לבחור פה כל מיני דברים שיש פה. יש פה מסי, שזה מבולגן כזה. אני יכול להיות טיפה... אני יכול בלי שיער. לא, נעשה קצת שיער, בוא נראה את זה. זה נראה לי בסדר. מה שכן, אפשר לעשות זום, זה מאוד קטן. בצבע שיער נראה לי זה אדום. ניקח ג'ינג'י, ג'ינג'י עצבני, הוא הכי חזק נגד זומבים. ובבחינת בגדים אני יכול ללכת עם סוואטר, עם חולצה, עם גופיה כזאת. נראה לי נלך על גופיה הכי טוב לרוץ עם זה מזומבים. ואני יכול ללכת בלי מכנסיים, ככה מתחתונים באפוקליפסת זומבים. אבל לא, אני יכול גם בלי נעליים, אבל עדיף עם נעליים. אני יכול לבחור את הצבע של הבגדים. יש פה הרבה צבעים. בוא נראה מה עדיף לנו. בוא נלך על לא, אם אנחנו רוצים ללכת על הסבעה ככה בתוך הצמחים, שזומבים לא יראו אותנו, אנחנו צריכים ירוק. הבעיה עכשיו, אני עיוור צבעים, אוקיי? אז אני אבחר צבע. יכול להיות שהוא ירוק, יכול להיות שהוא לא. אני חושב שזה ירוק. כן, אני כמעט בטוח שזה ירוק. ואני אלך גם על המכנסיים האלה, צבע ירקרק כזה. זה ירוק בכלל? זה ירוק? אני חושב ש... יש לי תחושה שזה ירוק, אבל אני לא בטוח. טוב, בכל מקרה, אם טעיתי, אתם תצחקו עליי בתגובות ותצחקו עליי שאני עיוור צבעים. כי אתם גזענים. טוב, עכשיו אני יכול לבחור את מה הדמות שלי הייתה לפני זה, ו... את היכולות של הדמות שלי, את הסקילס. אז בוא נראה, יש לי פה כמה אפשרות, אני יכול להיות קבאי, כאילו הייתי קבאי לפני אפוקליפסה, אני החלתי להיות שוטר, פארק רנג'ר, אני לא בטוח, יש פה גם חייל, יש פה הופך המבורגרים, שזה נראה לי הכי פחות שימושי, אבל זה נותן לי קצת קוקינג, אבל אני חושב שאני אלך על מה שמייצג אותי הכי הרבה, אני למדתי אלקטרוניקה, אז אני אלך על אלקטרישן, ואחר אני יכול לבחור פה כל מיני דברים. הקטע שיש פה, אתם רואים, נקודות שאני יכול לבזבז. יש לי מינוס 4. זאת אומרת שבשביל שאני אוכל לבזבז עוד דברים, אתם רואים כל דבר טוב שאני מוסיף לעצמי, זה דברים כאילו חיוביים, מורידים לי נקודות. אני צריך להיות פה לפחות על 0 כדי שאני אוכל להתחיל את המשחק, וזה הדברים הרעים שאני יכול להוסיף, אוקיי? זאת אומרת שאני צריך להוסיף לעצמי דברים רעים כדי שאני אוכל להתחיל את המשחק. אז בואו נראה איזה דבר, אני צריך לתת ביקורת רע על עצמי, אוקיי. אוקיי, אני שומע פחות טוב, תמיד אני שומע טוב, אבל כשמדברים איתי אני יש לי קצת בעיה להבין מה אומרים לי. אז ניקח את זה, משקפיים, לא, יש לי ראייה מצוינת, יש לי 6-6, אני לא צריך משקפיים. מה עוד יש כאן? יש פה, היה פה לא בכושר, אני לא כזה בכושר, בואו ניקח את זה. לא, זה אסמטי, אני לא אסמטי. out of shape, הנה, זה לא בכושר. עכשיו יש לי 4 נקודות שאני יכול לבזבז על משהו, נגיד ניקח, יש פה אמיץ, fierce stader, בוא נראה משהו שמעניין אותי. זה לומד מהר, אבל זה מינוס 6, אני צריך משהו של מינוס 4, אז אני יכול לפרוק מהדברים פה. nutritionist, לא, זה לא אני, בטוח. resilient, זה הופך לזומבי יותר לאט. אוקיי, לא. אני לא רוצה את זה, אני חושב שאני אלך ל... יאללה, אני מאוד אמיץ. אולי זה לא באמת. בייסבול פלייר, לא, שמתי שאני לא בכושר. למרות שאם אני שם לזה, נותן לי בלנט אקוארסי. זה אמור להביא לי כושר, לא? לבטל את השני. לא משנה, בכל מקרה, אני יכול לשים גם לעצמי 2 מהדברים האלה. או, קאט אייס, זה מגניב, זה אני. עיניים של חתול. זה אני רואה בלילה, אני רואה ביום, אני רואה כל הזמן. אני יכול להעביר אייטם יותר מהר עם הדבר הזה.
אני יכול לקרוא מהר, אני לא כזה קורא מהר, נראה לי ניקח את זה, אוקיי? וזה מאפיין אותי ממש בגדול, אני יכול להוסיף לעצמי עוד מלא, אפשר ליצור פה דמות ממש משוגעת, להוסיף לעצמך מלא דברים רעים, ואז מלא דברים טובים לפי הצורך. נראה לי יש לזה גם מולטיפלייר, שאתה יכול, נגיד שאתה תהיה ההילר בקבוצה, כאילו אתה תרפא את כולם, ואתה שם לעצמך דברים שאתה לא צריך, דברים רעים שזה לא כזה מעניין אותך, כמו להילחם בלרוץ, ומישהו אחר יהיה אחראי על זה, אתם מבינים מה אני אומר? בכל מקרה, אני משחק לבד, אני אנסה עם הדברים הבסיסיים האלה, נעשה פליי, ומתחילים. רשום, זה סוף הימים. לא הייתה עוד תקווה לשרוד. זה החמטת. אוקיי, זה התחלה לא טובה. כשמשחק מתחיל בזה שהוא אומר לך, ככה מתת, אז אתה יודע שהולך להיות לך חוויית משחק קצת לא נחמדה במיוחד. יאללה, קליק טו סטארט, והתחלנו, אוקיי. אז זה אני, אוקיי, אני הולך לי פה בבית הקטן שלי. למה אני גר בבית כזה קטן? בכל מקרה, עם אי אני פותח דלתות, נראה לי, כן, הנה, פתחתי. עכשיו אני יכול לחפש דברים פה וכל מיני מגירות. אולי כדאי לי, אם זה הולך להיות הבית שלי, כדאי לי לרוקם פה את כל הדברים, זה החיים שלי, אוקיי? פה רשום לי גם אם נשכו אותי זומבים, אם שברתי רגל, דברים כאלה. אפשר פה נגיד לקפוץ מחלום מקומה שנייה, אוקיי? זה משהו שאפשר לעשות. לא שאני הולך לעשות את זה, אבל אפשר. בוא נראה, מה יש לנו פה? יש לנו פה ספר. בוא נראה אם אני יכול לקחת הכל. אני לא ראיתי שיש לי מקום מוגבל באינבנטורי. רוקנתי את זה. ויש גם בעיה, בחלונות הם יכולים לראות אותי. אז יהיה נחמד אם אני אוכל לשים איזה קרשים או משהו. זה יש פה כל מיני עצות של המשחק וכאלה, קראתי כבר. בעיה רשום שאם אין לי וילונות לחלונות, אז לאלתר משהו. עכשיו, מה הכוונה בלאלתר? אין פה כלום. אני לא יודע, אם אני אוכל לשים קרשים על החלונות כדי שלא יראו אותי, יהיה מאוד נחמד. עכשיו בוא נראה, בוא נחפש בכל הבית לראות אם אנחנו מוצאים דברים נחמדים. אוי לא, פתחתי חלון, לא, לסגור. לא רוצה לפתוח. יש לנו פה מכונת גילוח, זה יכול להיות כלי נשק. בוא ניקח פה הכל. לא יודע מה אני אשים זה. אני יכול לשים, נגיד, לא יודע, סתם, לקחתי, איך קוראים לזה, מגבת, נכון? הנה, יש לי מגבת. אני יכול, פוטינג קונטיינר, אני רוצה, הנה, לקחת את זה, לשים את זה ביד שלי, ואז אני אוכל לשים את זה כאן, חלון נעול, אבל לא, אני לא רוצה, עד שיט. הנה, להוסיף בד. רגע, עכשיו, אני רוצה, רגע, אני יכול גם פה? אז רגע, הבד הזה, זה היה המגבת שלקחתי? המגבת כבר לא עליי? איפה אני רואה את האינבנטורי פה, לא? נטוב אוף אינבנטורי. לא, עדיין יש לי את זה. רגע, אולי אני צריך לשים את זה, אם אני שם את זה ביד, אני יכול אחרי זה לעשות ככה ו... לא. כי החלון לא סגור לגמרי, אתם רואים? בואו ננסה לסגור פה. נשים... אני יכול לפרק את זה. אוי, זומבי. אתם רואים? הוא שמה. אוקיי, הוא לא ראה אותי, למזלי. אז רגע, לא הבנתי איך חסמתי את החלון הזה. בואו נעשה ציורים בבית, נראה מה נמצא. צריך לצאת החוצה גם להסתובב וזה. קטע שהם יכולים לעקוב אחרי יד הבית, ואז להתחיל לשבור לי את החלונות. בואו, אני רוצה לחסום את החלונות. לא סמש ווינדו, לא. אני יכול פה לפרק דברים. בוא נראה מה יש לנו פה בתוך הדברים האלה. יש לנו סטרובריז, אוקיי, זה אוכל, זה חשוב. אני יכול ככה, בצד ימין יש לנו כפתורים של כל הדברים פה, כל הקונטיינרים בצדדים. בוא נראה מה עוד יש לי כאן. יש פה הרבה דברים. יש פה... מה יעזור לי בתור כלי נשק כרגע? מה זה ספר? לא, זה זרעים. אני יכול לשתול דברים, נראה לי. לא יודע, אם יש לי פה זרעים אז כנראה שכן. יש פה עוד משהו? אורז. אני צריך לבשל את האורז, אני מניח. אוקיי, מה יש לנו כאן? עוד דברים. איך קוראים לזה? סכין לחימה כזה. זה בטוח יעזור לי. כלי נשק, בוא נראה מה כלי נשק. רגע, אני רוצה עדיין לסגור את החלון. איך אני יכול לסגור את החלון? אני רוצה... היה לי חתיכת בד קודם. איך שמתי בד על החלון? מאיפה לקחתי בד? אם אני שם את זה... אוקיי, יש לי את זה equipped, אוקיי? יש לי את זה ביד כרגע. אבל אני לא יכול לסגור את החלון. טוב, רגע, בוא נצא החוצה, נעשה סיבוב. בוא נראה מה... מישהו השאיר פה קניות. בוא נראה מה יש כאן. אפשר לחקור? טוב, בוא נלך, אוי, שם זומבי. רואה אותי? מקווה שלא, אוי, יש פה עוד אחד. בוא ננסה, אוי, שיט, תפתח, נעול. נעול, נרוץ. לא, אני גרוע, אני חדש בזה. אל תתפסו אותי, מה זה? יש פה הרבה זומבים, אוקיי, בוא ננסה. אוקיי, יש זומבים גם מהירים כאלה. אוי, לא. תומר לבית. נעשה לנו תרגיל כזה, סתגלו. אוקיי, סגרתי. אין לי נשק, אין לי כלום. אני במצב גרוע. את החלון הזה אני לא יכול לפתוח, אבל פה אני יכול, נכון? אני יכול לצאת מה... יצאתי. לסגור? לסגור את החלון. אוקיי, יצאתי. עשיתי להם תרגיל, ברחתי להם. אוקיי, מה יש לנו פה? אוקיי, עוד זומבים, יופי. זה מה שחסר לי, עוד זומבים. אין לי איך לתקוף אותם, אין לי כלום. טוב, אני אנסה ללכת, אלה לא מהירים במיוחד. אני יכול ללכת בשקט או משהו? אין לי נשקים. פה זה לא הבית שלי, נכון? לא, מה זה המקום הזה? פה דלת או משהו? הנה דלת. הכל נעול.
אה, למה לא נכנס מהחלון בעצם? אבל לא זומבי מהיר. ואני לא בכושר. וואו, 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 תראו כמה זומבים. אוקיי, אוקיי. זה יותר קשה ממה שחשבתי. משחק הזה נראה יותר נחמד בטריילר. אה, למרות שאמרו לי שאני הולך למות בהתחלה של המשחק. טוב, בוא ננסה לרוץ בחלקים כזה. אני יכול לרדוף אחרי לנצח, נכון? בוא ננסה להיכנס לבית הזה. פתוח? לא, נעול. בוא ננסה דרך החלון. לא, נעול גם. מה פתוח פה לזזל? פתחתי? לא, נעול. היי, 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 זומבי, זומבי. הוא נשך אותי? מה רשום? אוי, יש לי קצת דמג'. רגע, אני מזוהם משהו? לא רשום. יכול להיות הוא סתם... לא, עזבו אותי. אני רק רוצה לפרוץ לבתים ולקחת להם דברים. אני לא בן אדם רע. רגע, איפה הבית שלי? עכשיו איבדתי אותו. נעבור בית? אוקיי. מה עם פה? גם פה? היי, היי, מאיפה הגיע? מאיפה זה הגיע? הלו, הלו, היי. אני מזוהם? לא, עדיין לא. לא רשום לפחות. מעניין כמה זמן יש לי... אני נכנס לפאניקה כל פעם שדוקפים אותי. אני יכול לקפוץ פה מעל ה... או, אוקיי, או. רגע, אז אני עכשיו באזור בטוח כאילו? אני לא יכול לעבור מעל הגדר. הם זומבים, הם מטומטמים. אני עדיין רוצה להשיג דברים, אני רוצה לבנות איזה בית. כמו מיינקראפט כזה. גם במיינקראפט יש זומבים, אבל הם שם נחמדים. פה מפריד, איי, לא עזבו אותי. מה זה? למה יש גדר סתם באמצע שום מקום אם אין איזה בית בפנים או משהו? אוקיי. לא עזבו אותי. איך הם רואים אותי מרחוק? אוקיי, הקטע שלו לא בכושר נכנס. הוא אומר לי לנוח קצת, אוקיי, אני אעשה הליכה. פה ביער, באמצע. אתם יודעים מה יהיה נחמד אם אני אמצא איזה בית לפרוץ אליו? ולקחת לו דברים? אם יש לו... בית עם נשק, זה יהיה טוב. הוא רואה הכל שחור פה ביער, אני לא רואה כלום. ממש שחור. הלו, אני לא רואה... טוב, בוא נראה אם הנשיכה השפיע או משהו? לא, אני בסדר. אוקיי, אז כנראה לא זוהמתי או משהו. בוא ננסה... אוי לא, המוזיקה מפחידה. אין לי איזה מפה? יכול להיות איזה מפה. פיק אפ פלייס. אני יכול לשים דברים? אני יכול להרים, לשים דברים? לסובב? אוקיי, נראה לי אפשר סוג של לבנות, אבל לא ממש. בוא נראה מה זה. יש לי פה... אה, אני יכול לעשות קרפטינגס. או, זה הרבה יותר מסובך בבעל תוכן ממה שחשבתי. אני יכול לבנות בית? רגע, אז אם אני רוצה בד, היה בד, נכון? אני רוצה לשים על חלום בד. בוא נתחיל מדברים בסיסים. זה ריפ קלוזינג. אני צריך הרבה דברים בשביל זה. אוקיי. בוא נראה, יש פה הרבה קטגוריות. אני רוצה נגיד, health, נגיד, יש פה דברים של אלקטרוניקה, כאילו חשמלים. אני יכול לבנות מלכודות פה, what the fuck? אני יכול לעשות carpentry, זה דברים של, איך קוראים לזה, נגרות. וואי, יש פה הרבה דברים, אבל אני צריך חומרים, אין לי כלום. בוא ננסה למצוא בית עם דברים. אני יכול אולי לחתוך עץ? אני יכול לחפור עם הידיים, לא, אבל אני לא רוצה. זה לא מה שאני רוצה. העץ הזה, נגיד, אני רוצה... לא, אין לי אפשרות. טוב, אני נמצא איזה בית, אולי יהיה בו דברים, אבל אני תקוע פה באמצע היער. אם היה לי מפה או משהו, זה היה נחמד. אוי לא, אוי לא, עוד פעם זומבים. אוי לא, לברוח, עוד זומבים. איפה יש פה בית? אני לא יכול לרוץ יותר. איפה אני יכול להתחבא? בתוך היער? לא, יש שם, גם שם יש זומבים. איפה אין זומבים? וואו, תראו, יש פה הרבה. בוא ננסה ללכת בתוך היער, אולי הם לא יראו אותי. או שאולי הם ינשכו אותי ואני אמות. אוי, הנה, יש פה בית, יש פה בית. אני יכול להיכנס אליו, אני יכול לשבור את החלון. אני יכול... הייתי פה, נכון? אני זוכר שהייתי פה. הנה, נשבור חלון. אוקיי, אני מדמם. זה היה לא חכם. אוי, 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 כואב לי קצת. טוב, מה אני עושה? בוא נראה מה יש פה. קערה, סכין של חמה, עוד אחד. יש פה שלוש סכינים של חמה, משום מה. מזלג אחד, סכית פלסטיק, וזהו. מה עוד יש? הוא מקרר, אוכל. יופי, אוכל, אוכל זה טוב. עוד זרעים, עוד מזלג, ו... יש פה, אוכל, הרבה אוכל. נראה לי האינבנטורי שלי קצת מלא, כי אני רואה, מה זה, מה מופיע לי פה? כן, אני יותר מדי כבד, יש לי יותר מדי דברים, אז כנראה אני לא יכול לרוץ או משהו, או שאני הולך לאט? אולי אני רץ יותר לאט. כן, הוא הוריד לי את המהירות תנועה. אוקיי, רגע, אז מה אני עושה? יש לי מלא דברים, מה אני עושה איתם? מה יש בקופסה הזאת? נשקים? לא. רוצה נשקים, טלוויזיה, בוא נראה מה יש פה. יש פה ספרים, עוד קופסה. איך אני חוסם את החלון הזה? די, אני חייב לגלות. בוא נראה. חלון? לא, לא, לא לצאת, לא. כנס עוד פעם. יש זומבים בחוץ, זה לא טוב. רגע, אם אני כבר רוצה להפוך את זה לבית שלי, אוי, יש פה דם על הרצפה. אז אני יכול בכלל לפתוח את הדלת? אני יכול, אוקיי. יש פה מתג של חשמל כזה. אני יכול לחבוט את זה. אוי, חיביתי את האור. אוקיי, אז ככה הם לא יראו אותי. למה לוקח לי כל כך הרבה זמן להדליק את האור? טוב, רגע, אני צריך להשיג בד איפשהו. בית קטן, מה זה, אין פה כלום. וואי, יש פה מלא זומבים בחוץ. וואי, ראיתם? הם היו פה, איפה הם? הנה, הנה הם. אוי, שלא יראו אותי.
וואי וואי. אוקיי, יש לי בעיה אחרת עכשיו. אני מדמם, אני מזוהה, אוי, אני מזוהה מזומבים, איך? אולי בגלל שנסרטתי מהחלון? ויורד לי חיים. איך אני מרפא את עצמי? אני פה איזה תחבושת או משהו? תחבושת? אני לא יכול לשים נייר על הפצע? סתם דף? מגבת? משהו? לא נראה לי. אוקיי, רגע, אני יש לי רעיון. יש לי פה, נגיד, חולצה? אני יכול לקרוא את החולצה? אוקיי, אני קורא את החולצה. לא, אמרתי, לא! בדיוק שגיליתי איך עושים תחבושת. בוא נעשה עוד פעם. אוקיי, אני פה עוד פעם. לקחתי דמות אחרת, פשוט עם אותן הגדרות בדיוק. ועכשיו אני רוצה לבדוק עוד פעם את מה שעשיתי קודם, רק כדי לראות אם זה עובד. הבנתי פחות או יותר מה עושים. היה לי חולצה, עשיתי ריפ, אוקיי, זה לקרוע אותה. ועכשיו יש לי... קודם כל יש לי שיער חזה מדהים. לדבר שני, יש לי ריפד שיטס. אוקיי, זה בגדים קרועים כאלה. אני יכול לשים אותם על החלונות. יש פה וילונות. אז פה אני יכול פשוט, אני יכול לעשות close curtains, גם פה. קרנטיינס, איך שלא אומרים. אני יכול על הדלת לשים? אני רוצה לראות אם אני יכול לשים את הבד הזה על חלון. רגע, אני יכול להוריד את הוילונות נגיד? אני יכול להוריד אותם. הנה, אני יכול להוסיף בד עכשיו. ואז אני אעשה... אוקיי, עשיתי בד מהבגדים שלי. אז כנראה אפשר לעשות בד מיות כל מיני דברים שמוצאים. נגיד, יש לי פה ספה, אני לא יכול לקרוא אותה. אני הולך על הספה, מה זה? אבל יש מלא דברים שאני יכול לפרק, נגיד, רשום לדיסאסמבל. יש דברים שאני יכול, דברים שלא. טוב, פה ספציפית זה לא נותן לי, אני כנראה צריך כלים. אז כן, כנראה צריך לחקור קצת יותר את העולם ולמצוא כלים כדי לעשות קרפטינגס ו... לשדרג את הבית שלי עם כל מיני קרשים על החלונות, להשיג נשקים, מלכודות מסביב עם חשמל, דברים כאלה. בהחלט יש לי פה הרבה מה ללמוד על המשחק הזה, אבל אם אתם רוצים לראות את התהליך למידה שלי של המשחק, אז זה תלוי בכם. אם נגיע ל-1000 לייקים, אז יהיה עוד פרק. אם לא, אז כנראה שלא. בכל מקרה, אם אהבתם, תיתנו לייק, תירשמו לערוץ, אתם לא רשומים, תקו בטוויטר, תשאירו תגובה למטה, בזה יאללה, נתראה בפרק הבא של בוף. להתראות.